כשחקן לג'יט בליגה הראשונה. אדוארדס מחטיא, עכשיו קלינת, רץ קדימה, יש לו את אובר לידו, יש לו את... זה מסירה רעה. מסר לו בזמן. זו עבירה, כולם צועקים בלתי, בלתי, בלתי. כי היה חוק יתרון ואפשר היה לצאת לשחק. אם עצרת אז... זו מסירה רעה, בוא נראה את הפאול. אינסטינקט, הוא עף עליו באינסטינקט, אבל... יגידו יד ימין, הלכה לכדור, אולי בלתי, בוא נראה. אם יש לנו בלתי זה רק לא אתם to play the ball. קודם כל, לבחירת המסירה הזאת, אין לך זווית, ופה... כן, פה מהצד. עוד זווית צד שני. עוד זווית ננסה להראות לעומר אסטרון. יש לו יד ימין, יד ימין הולכת לכדור. יד ימין הולכת לכדור, אני רוצה עוד זווית הראשונה, כי יד ימין הולכת לכדור. בואו נראה לשופטים עוד פעם את הזווית הראשונה. הנה זאת. לא מושן. עוד. פה? לא, לפני זה, אין לנו. לפני הכתף, לפני זה, כן. יש לנו לא time to play the ball, יש לנו UF1. 44, גל לינת, מי זה הקלעי? מי זה הקלעי שמה? אוקיי. בלתי ספורטיבית. הצליח לשנות את ההחלטה ב10 שניות האחרונות. הוא בהתחלה אמר, הלכו פה לכדור. אוקיי. ניתח את זה פריים